מה שיפה פה שהשומר הוא מוסלמי, אין פה יהודים בתוכם, המלך בפס, אין יותר יהודים, כל המקומות היהודים נשמרים על ידי מוסלמים. השומר עם כיפה אבל הוא מוסלמי. ואם רוצים אפשר לעלות דרך המדרגות הפנימיות של הבית לגג ולהשקיף על בית הקברות שנמצא מצד ימין. אני רוצה גם להגיד איפה פאני. זה המקווה של הבית כנסת. זה בטח נסו במשהו. טבלו שם תגידי. אפשר לטבוע כאן. מה זה אפשר לטבוע? לטבוע. זה המקווה שמטובלים בו היהודים בבית כנסת. אני לא רואה איפה אפשר להחזיק פה. כנראה שהיו שחייניות טובות. הייתה להם בטח איזושהי דרך. הייתה להם שחייניות טובות. גם לשחוק. מה זה עוד כזה? בוא, אליי רבותיי, אליי. לא לצלם את השער מולך פה. למה? אסור. רבותיי, היינו במלח. גם עברנו על גירה יפה.